שלום לכם וערב טוב. צה"ל מתקדם בכיבוש ח'אן יונס. ראש הממשלה נתניהו אומר הערב הכוחות מחתרים את ביתו של סינואר, וכך זה נראה בשטח בתיעוד ראשון של לוחמי הקומנדו שפועלים עכשיו בשעה זו בלב בירת הטרור ברצועה במרכזי הכובד של חמאס. וביום ה-61 ללחימה צה"ל מודיע על נפילתם של 3 לוחמי צה"ל. רב סמל מתקדם במילואים עדי שני, בן 39 מצור יצחק, לוחם פלסר באגד לוגיסטי 6036. רב סמל במילואים יונתן מלכה, בן 23 מבאר שבע, לוחם שריון, וסגן אלוף במילואים יוחאי גור הרשברג, בן 52 מחוות פיליפ, מפקד יחידת איתור נעדרים בעוצבת האש, אוגדה 98, שנהרג בתאונת דרכים צבאית בדרום הארץ. יהי זכרם ברוך. אנחנו פותחים בעדכונים שלך, פרשננו לענייני צבא רועי שרון, כשהמאמץ המרכזי בשלב הזה הוא בח'אן יונס. נכון, לשם צה"ל נכנס שלשום בערב עם אוגדה 98, האוגדה המובחרת של צה"ל, אוגדת הקומנדו, האוגדה הקלה של צה"ל, וגם זאת הסיבה שצה"ל מכניס את אוגדה 98 לשם, גם על המהירות, מרגע שהם חוצים קו עד שהם כבר בתוך העיר ח'אן יונס, פחות מ-12 שעות, אוגדה שנחשבת קלה ומהירה ועם יכולות של גם שיתוף פעולה עם כוחות אוויריים, וגם כמובן אוגדה שכבר הוכיחה את עצמה כמה וכמה פעמים באירועים מבצעיים. אגב, צה"ל לא מחתר את ביתו של יחיא סינואר, מנהיג חמאס ברצועה, עדיין לא לפחות, הם כבר פועלים בשכונה, הם מתקרבים לבית, זה צפוי לקרות מתישהו, אבל זה עוד לא קרה. שטח העיר ח'אן יונס נחשב מרחב לחימה עם הרבה איומים, מח"ט חמאס שם עם 4 גדודים, נחשבת חטיבה חזקה שעדיין בקשירות, בטח ביחס לשאר החטיבות של חמאס. צה"ל עוד לא פגע שם בפיקוד והשליטה של החטיבה הזאת, ולכן צפויה שם לחימה אינטנסיבית מצד צה"ל, שכמובן הכל מלווה עם הרבה אש מהאוויר, וכרגע הכוחות באמת פועלים בלב העיר ח'אן יונס, סיפור שצפוי להימשך עוד זמן רב, לפחות במונחים של המלחמה הזאת, זה לא צפוי להסתיים בימים הקרובים. כן, ייקח עוד זמן. תודה רועי. בהמשך לדברים שלך, אליאור לוי, ראש התחום הפלסטיני, לגבי אותו מרחב, כמובן זה יעד מאוד אסטרטגי, כולל ביתו של סינואר, זה לא שהוא יושב ומחכה שם, וזה הישג תודעתי. בדיוק, ובזה רציתי לפתוח. אם אנשים חושבים שסינואר הוא זה שיפתח להם את הדלת של הבית ההרוס, סביר להניח שיש שם, אז לא, הוא לא. אבל יש לכך אפקט מאוד תודעתי, מאוד חזק, ולסמליות במלחמה הזאת יש תפקיד מכריע. אולי אפילו התמונה של המלחמה הזאת, חיילי צה"ל שנמצאים על הריסות ביתו של סינואר, ואיפה הבית הזה נמצא, מיכל, אז נוכל לראות את זה גם במפה. אנחנו מדברים על החלק הצפון מזרחי של ח'אן יונס, רחוב שנקרא שער חמסה, רחוב מספר 5, ליד בית החולים דאר א-סלאם. הכוחות, כמו שאמר רועי שרון, נמצאים מאוד מאוד קרוב לבית, אבל הם לא ממש שם, כך אומרים לי מקורות שנמצאים עכשיו בתוך ח'אן יונס. תודה רבה, אליאור. תודה. ואנחנו רוצים להיות איתכם עכשיו, איציק זוארץ ואיתי בלומנטל בעוטף הערב הזה, עם תיעוד חדש שאתם מביאים, לוחמי דובדבן בשכונה של סינואר בח'אן יונס. כן, ערב טוב מיכל. אז אולי השורה התחתונה ביום הזה זה התקדמות משמעותית ביותר של צה"ל בצפון הרצועה, סג'איה וג'באליה, אבל בעיקר מה שאנחנו רואים עכשיו, פעילות של לוחמי דובדבן וחטיבת הקומנדו באזור ח'אן יונס. צריך להגיד, אוגדה 98, בתוכה חטיבת הקומנדו ודובדבן יצא למתקפה על ח'אן יונס, אחד ממוקדי הכובד המרכזיים ביותר של חמאס, ואחד משני הגדודים המרכזיים שלו. בתוך שעות ספורות הלוחמים פרצו את כל קווי ההגנה של חטיבת ח'אן יונס, כיתרו את העיר ולראשונה גם החלו לתמרן בתוכה.
מתחילת המתקפה הזאת הלוחמים חיסלו עשרות מחבלים והשמידו כ-30 פירי מנהרות. בואי נראה טיפה את התמונות. בנוסף צריך להגיד שהלוחמים יתרו אמצעי לחימה רבים וגם מודיעין שיסייע לכוחות בהמשך המתקפה על ח'אן יונס, וצריך לזכור, העיר ח'אן יונס נחשבת לסמל צבאי וגם מדיני שלטוני של חמאס. כל הנהגת חמאס מדינית וצבאית גדלה באזור ח'אן יונס. אנחנו מדברים על יחיא סינואר, על אחיו מוחמד סינואר, מי שמפקד על החטיבה הדרומית של חמאס, וכמובן מוחמד דף. אני לא יודע להגיד בשלב הזה האם הם עדיין בתוך העיר או נמלטו, אבל הם היו שם, הם שהו שם בתחילת המתקפה הזאת. ואיציק זוארץ, למרות ההתקדמות המשמעותית ביותר במלחמה, ירי רקטות גם היום נמשך. כן, ירי מאוד מאוד משמעותי שנמשך גם היום, אזורים שלא ראינו בשבועות האחרונים, כאשר היום הזה מתחיל בירי לעוטף עזה, אבל נמשך בהזקה שנשמעת באילת, וגם עירות של טיל קרקע שאנחנו מבינים ששוגר על ידי החות'ים מתימן. זה משהו שלא קרה כבר שבועיים, הזקה שנשמעת שם באילת. לאחר מכן רקטה פוגעת פגיעה ישירה במפעל בקיבוץ ניר יצחק שבמועצה האזורית אשכול. זמן ההתראה שם קצר. אחד הפועלים שעבדו שם על המלגזה לא הצליח להגיע לממד ונפגע מרסיסים, מצבו קל והוא פונה לבית החולים סורוקה. והתמונות שאתם רואים עכשיו זה כבר משיגור מטח גדול מאוד של כ-15 רקטות לעיר באר שבע, פגיעה ישירה שם באחד מאזורי התעשייה. אתם רואים את הנזק הרב, את הרסיסים, גם את הפגיעות בכלי הרכב. לא ראינו ירי לבאר שבע 3 שבועות, אבל ב3 ימים האחרונים ירי מסיבי מאוד לעיר באר שבע, כנראה באמת מאזור ח'אן יונס ורפיח. מיכל, בחזרה אלייך. תודה רבה לכם איציק ואיתי.